אני בביג בליינד, מסתכל על יד מעולה, זוג דמות דאבל סוט עם מבנה רצף. בהחלט יד חזקה מאוד למולטי, היא גם מאפשרת לנצח הרבה ידיים מפגיעה בסט, מבנה רצף ודאבל סוט כמובן. מגיע אליי, אני כמובן מאמר קופה למקסימום שאני יכול. זה לא עוזר, עדיין נכנסים איתי 5 אנשים. שולחן רובם שחקני אולדם שבאו לשחק רומא, שזה השולחן הכי נוח שיש. רצים לפלופ, מגיע פלופ, חלום. סט דמה, אין ריצה לצבע, אין ריצה לקנטה, אין כלום. פלופ חלום. אני כמובן מרים קופה, 65 זה המקסימום. לא נשכח שצרפו אליי 5. משלמים איתי עוד 3. אחד מהם כבר באולין עם 85, אני צריך להוסיף רק $20, אני לא יכול, הלוואי והייתי יכול להחזיר. בדיעבד אם הייתי רואה את הקופה הקצרה שלו, הייתי חושב שהוא יקה, הייתי צריך לתת חצי מהקופה הקצרה שלו בשביל שיהיה לי אפשרות הימור נוסף, אבל לא הייתי מספיק ערני. 5 שחקנים עדיין, אף אחד לא זרק. אלוהים יודע למה הם הולכים. יכול להיות אחד סט 8. אוקיי, מה עם השאר? טוב, בטל מגיע 5 לב, שבור מקסימום מבחינתי. גם אם מישהו הולך לזוגות, זה הזמן ללחוץ. בקופה יש כבר 85 כפול 6, 510. אנחנו כמובן דוחפים קופה מלאה, $500. אחד באולין, אז לא נשכח. ובואו נראה כמה ישלמו את זה. מתוך 5 רק 1 זורק ו2 משלמים קלאץ'. אוקיי? אנחנו קופה כבר של למעלה $2,000. אלוהים יודע על מה שילמו. זוגיים רצים איתי. איפה היה? אין מבנה רצף לקנטה, אבל רצים. ריבר מגיע 10 ספד. אחד השחקנים נשאר לו מאחורה 200. הוא מאמר 200 אחרונים, הוא מאמר. אני חייב לשלם, אני לא מבין על מה הוא הלך. בסופו של דבר השלישי זרק. בסופו של דבר הוא מראה לי 9 נסיך. 9 נסיך. בעצם מהפלופ היה לו 9-10 נסיך, שזה רב פנימי, 9 יציאות. שילם על 9 יציאות 20%, $500. כן, הקופה הייתה גדולה, וכן, אחת הקופות הגדולות שהפסדתי ב-WSOP. לצערי, אני שמח לשחק עם שחקנים כאלה, אבל לא כשהם פוגעים. לצערי זה היה המצב.